אתה ארטיסט, אתה בזוי, אתה משתמט, אתה אחברוש, אתה שפל, אתה יודע מה אתה? אני מהמטבח. אתה חושב שאתה עובד על מישהו? אני כבר שמעתי הכל. היו פה אנשים שחשבו שהם ונטלטור. היום הם מזגן בבסיס אי שם. היה פה אחד שחשב שהוא אפיפון. היום הוא סקייהוק. מהמטבח? כן, הטבח שאל מה אתם רוצים היום לצהריים. אתה לא פסיכופת, לא סכיזופרן, לא סכיזואיד ולא פסיכוסומט? לא, אני מהצ'יפסים. בוא נאשפז אותו. שלום נשואים. רבותיי, רבותיי, אנחנו ועדה רפואית. בואו נירגע, קצת כבוד. סמי פרטיסט! דגנרט. בוקר טוב. בוקר טוב? זה מה שיש לך להגיד לי? מותק, ארטיסט, מפה אתה הולך ישר לצנחנים. אתה הולך להיות רפול. אתה הולך להיות רפול הכפול. רפול הכפול, הכפול הרפול. ככה יקרו לך, איך קוראים לך? רפול, יובל. יובל, תאמר לי, אתה אוכל ג'וקים? לא. אתה מתפשט במקומות ציבוריים? כן. כשאתה מתאבד, החבל מגרד לך? לא. כשאתה קורא לכולם רינה? לא. רותי? לא. הוא כל הזמן אומר לא. אז בוא נשפז אותו! בוא נעשה עליו ניסויים! רבותיי, רבותיי, אנחנו ועדה רפואית, בואו נירגע קצת כבוד. תאמר לי, יובל, מה הבעיה שלך? אין לי שום בעיה, אני בכלל לא רציתי לבוא הנה, לא יודע למה שלחו אותי. אתה לא יודע למה שלחו אותך, ארטיסט. בוא, יובלינקה, בוא נשחק משחק קצר. אני אגיד לך מילים, ואתה תגיד לי מה הדבר הראשון שעולה בדעתך, אוקיי? אוקיי. טוב, המילה הראשונה היא שעון. שתמרת לזאת ברכבת! אגמת אוסדיון שם הכות לסטיב אוסטין! שתי נקודות לדוקטור בראונשטיין. אבל לא הספקתי לענות. לא הספקת, לפחות תהיה מקורי. אתמול היה אצלי אחד, בחור אינטליגנט, ארטיסט, חשב שהוא עגבניה. שלחתי אותו להיות סוכן סמוי בשוק הכרמל. אני משתגע, אני לא יכול יותר, אתה מבין אותי? אני דומה למדונה? לא. בפרופיל? לא. לא, לא, לא. אז למה, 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 למה שבחור כמוך ירצה להשתחרר מצהל? מי רוצה להשתחרר מצהל? בוא נשפס אותו! בוא נשפסה עליו נשואים! אתה לא רוצה להשתחרר מצהל? ארטיסט, כל מי שנכנס לפה רוצה להשתחרר, רק לך לא נאה? אני רוצה להיות טייס. טייס, ההם. תרים את הידיים לצדדים. אתה לא נראה כמו טייס, אתה נראה כמו ברונכית ספסטית. תוריד, תרים, תוריד. תרים, עכשיו שניהם ביחד? אי אפשר, בוא נשפס אותו. למה, מה הוא עשה? בוא נעשה נשואים! חשבת שתוכל לעבוד עלינו, אבל לא הצלחת. אוקיי, יובלינקה, בוא נשאל אותך שאלות קצרות. ממש קצרצרות. אה? מה? אי. מי? אוקיי, נעבור עכשיו לשאלות הארוכות. אם אמא שלך הייתה חושבת שהיא רכבת שנוסעת מפולניה לסעודיה, ואבא שלך היה מחליט שהוא נהפך לכריזנטמה שהופך רק בחורף, אתה חושב שאחותך הייתה אוהבת שמנת עם מוס? מאיפה אני יודע? אני רוצה להיות טייס. טייס? מותק, אתה תטוס אצלי באמבטיה כמו כולם! כי יושב ראש הוועדה הזאת, אני מחליט באופן רשמי וקבוע שאתה משוחרר מצהל לפי סעיף 24, 23, 22, 21 ו-25. לא, אתה יודע למה לא? למה לא? כי אין סעיף כזה וגם לא יהיה. אבל מה עשיתי? בוא נדבר על זה. על מה? עליך, עליך. עליך, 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 תמיד עליך. מה אתה חושב? אתה לא יכול לדבר פעם על משהו אחר? עליי למשל? אתה חושב שאני לא רוצה להיות טייס? בחיים לאו. אז למה אתה עושה מבדקים לקורס טייס? מבדקים לקורס טייס? זו ועדה רפואית! מה? זה מפורטיס! בוא נשפז אותו! בוא נכסח אותו! סליחה, תגידי, הם תמיד כאלה? לא, בדרך כלל הם ממש משוגעים. אז איך מתקבלים לקורס טייס? מה זאת אומרת? עורכים מבדקים לקורס טייס. זה בחדר ממול. רגע, בשביל מה אתה צריך ללכת לקורס טייס? מה זאת אומרת בשביל מה? בשביל דניאלה. מי זו דניאלה? דניאלה, לא שמעת על דניאלה? בוא נשפז אותה! בוא נכסח אותה! כן! הכאב הזה קבוע, זה דוקר לילות שחורים, כשהענפים ברוח נבהלים, נשברים, או לא. את ודאי כעת נרדמת עם אחד שלא אכיר. את נסעת להיות אחרת, ואני נשארתי עם שיר.
דניאלה, אני יודע מה שזה אומר לה, שהגשם מצייר לי את פניה בחלון. דניאלה, אני לא יודע מה שזה עושה לה. החלום שלא חלמנו התנפץ לו מן הסתם, כיוון שלא נפגשנו, לא נפרדנו לעולם. בשירים, אותך מצאתי, אור וגל, המתגלגל, הפרחים